עזבתי את הצבא, התחתנתי, נכנסתי לעבוד בבנק. אומרים לי, בואי גברתי, תתכבדי, לשבת בטלר. מה טלר? אבל כתבתי לי פתק, פתק דמיוני, ובפתק הזה היה כתוב, בובליל מזל, מנהלת סניף, אוצר החייל באר שבע. אני יוצר כבר את המציאות. זאת הייתה המנטרה שלי באופן קבוע. טוב, אז מזל, איזה כיף שאת כאן איתי. כמו תמיד, את תמיד איתי. תמיד. אפשר להגיד שלאורך כל הדרך, לצידי, איתי, אנחנו כבר מכירות כבר 10 שנים. שתינו מבאר שבע, מהפריפריה, גדלנו אפילו באותה שכונה. אכלנו מאותו המסטינג, מה שנקרא. וספגנו את אותם דברים ואותם ערכים לאורך הדרך. אז בואי קצת נשמע קודם כל את הסיפור האישי, מאיפה את מגיעה, מה עשית, איך גדלת. אני בת 55, באר שבעית גאה. אימא לכרמל וגולן, חד הורית. מנהלת בבנק אוצר החייל, בסניף באר שבע, נווה זאב. יושבת ראש ועד העובדים הארצית, האישה הראשונה אחרי 74 שנים. עד הצבא לא ידעתי מה זה אפליה מגדרית. אצלנו בבית לא קיבלנו את החינוך הזה. הייתי בקורס צינות בתפקיד שבמודיעין בחיל האוויר. והתפקיד שקיבלתי היה פריצת דרך. אישה הראשונה שביצעה אותו ולא איש צוות אוויר. וכשהגעתי לישיבה הראשונה, אני רואה שאני אישה יחידה. הקמן של חיל הרגלים, הוא אומר לי, באופן טבעי, את יכולה להתקשר לבדוק איפה הקמן של חיל האוויר? למה טוב, הוא שהוא לא ביקש שתכיני לו קפה. כן, לא, זה היה לו אותו משקל, כי הוא ניח שאני מזכירה כנראה. אמרתי לו, אתה יכול להתקשר לבד, אבל כנראה שאני אענה לך. הייתה לי בעצם הרמת מסך, שפה משהו לא תקין. בעקבות הישיבה הזאת התחלתי פשוט לחפור לראש ענף שלנו. למה אין כאן יותר נשים? מה הסיבה? הרי אנחנו לא... גם להטיס אנחנו יכולות, אבל עזוב רק את הטיסה, אנחנו לא יכולות ללמוד על המטוסים. בוא, שלח אותי. וזה מה שעשיתי. והתחלתי להיות שווה בין שווים. זאת אומרת, דיברתי באותה שפה, הבנתי על מה הם מדברים כשמדברים על הלרות ועל הלרוי ועל... אמרתי לו, אתה רואה? השד לא כזה נורא. בוא תבחן שנה ותראה. ובאמת, השנה הייתה שנה מוצלחת. הייתי שם מספר שנים אגב, ואחרי זה כבר התחילו להיות יותר ויותר נשים. ואז באמת עזבתי את הצבא, התחתנתי, נכנסתי לעבוד בבנק. כמובן, באמצע הייתה לי גם עוד שנת שליחות בארצות הברית, מטעם הסוכנות היהודית. חזרתי, כולי, הייתי קצינה, הייתי שליחת של המדינה. כל העולם פתוח בפניי. אני נכנסת ישר לחדר המנהל, כאילו, מה, זה לא ברור? אני נכנסת לבנק, אומרים לי, בואי גברתי, תתכבדי, לשבת בטלר. אמרתי, מה טלר? אבל, ביום שנכנסתי, אחרי הרעיון עם מנהל הסניף, כתבתי לי פתק. פתק דמיוני, שהכנסתי אותו לארנק דמיוני. ובפתק הזה היה כתוב, בובליל מזל, מנהלת סניף, אוצר החייל באר שבע. אני יוצר לרמק. כבר את המציאות. זאת הייתה המנטרה שלי באופן קבוע. ואז בעצם את הולכת לייצג את העובדות והעובדים. זה תהליך לא פשוט, הרבה מאוד אחריות, הרבה לילות ללא שינה, את הובלת גם מאבק מאוד גדול. אני נבחרתי לראשות הוועד ב-2017. בפברואר 2018, עוד לא עברו 100 ימי חסד, ומתקשר אליי המנכ״ל, ואומר לי, חבר החליטו למכור את מניות החברה. והמשמעות היא שהבנק הבינלאומי הולך למזג את הבנק. לא הסכמנו שיפטרו אף עובד אחד. אמרנו, אתם רוצים? בוא תשבו איתנו על תוכנית פרישה מכבדת. אנחנו נציע אותה. אנחנו נציע אותה. ואתם לא תוכלו לפנות, אתם לא תוכלו לצוד עובדים בפינצטה. והשבתנו את הבנק במשך 15 יום. זה לא פשוט. אבל בתוך התהליך הזה גם תקשרתי מול הלקוחות והתנצלתי בפניהם. בהתחלה, הנהלת הבנק שהייתה אז, לא ראתה בנו גוף מייצג. אז הובלתי מאבק שהוא הוביל לאחר שנה להישג מאוד משמעותי ותקדימי בדיני עבודה.
על מקומו וסמכויותיו של ועד עובדים בעת מיזוג. ובעת מיזוג לוועד עובדים יש מקום מאוד משמעותי. אני חושבת שזה גם חלק מניהול נשי. היכולת הזו לראות את כל הנוגעים בדבר, היכולת לגשר, היכולת, האינטליגנציה הרגשית. חד משמעית, אני לא טוענת שאנשים הם ללא אגו, אבל הם הרבה פחות אגו. תראי, לי חשוב מאוד בצוות שכולם יהיו מחוברים. אני חושבת ששיתוף וחיבור זה א' ב' בניהול נשי. אנחנו רוצות מרחב כמה שיותר גדול של הסכמה. הידע לא מצוי רק אצלי. אצל גברים, לצערי, לא תשמעי את המילה הזאת. איך את רואה את החיבור שלך לנעמת? אוי. וכמה שנים הוא נמשך? אני חושבת שהחיבור שלי לנעמת הוא מעל חצי מהחיים שלי. אני 32 שנים מתנדבת בנעמת. אני חושבת שנשים חייבות להשפיע על גורלן. אם יש לי את הכלים ואם יש לי יכולות, במשהו קטן לתרום למישהי, לצמוח, להתפתח, להגיע לאן שהיא רוצה, לעבוד דוגמה אישית, אני שם. גם שיצאנו למאבק ברחובות, על החינוך, לכם. לגיל הרך, במדינת ישראל, הצטרפת אלינו לצעדה, וגם נשא דברים על הבמה. נכון. אני חושבת, כאימא, שלשים את הנכס היקר לנו מכל הילדים, בנעמת, זה מתנה עבור אמהות. זה מתנה. ואני כל כך הזדהיתי עם המאבק, כי אני חושבת שהמאבק של המטפלות והמחנכות הוא על כבוד האדם. זה לא מאבק על כסף. כמרי, זה הבסיס שלנו, זה היתדות. זה הבסיס. וכל החברה שלנו עומדת בעצם על הבסיס הזה. חד משמעית. איפה נראה אותך עוד 10 שנים? וואו. ככל הנראה באיזושהי פעילות פוליטית, משום שאני באמת חושבת שכדי להשפיע, כדי לשנות, אתה צריך להיות בתוך המגרש. באנו לעולם הזה, אני מרגישה ככה, עם איזושהי תכלית. חלק מהייעוד שלי זה אנשים. זה אנשים, אני אוהבת אנשים. אני אוהבת להשפיע, אני אוהבת לשנות, אני אוהבת לעזור, אני אוהבת לעשות טוב. אני מאמינה במשפט הזה, תעביר את זה הלאה. אז תהיה לנו ראשת ממשלה? לא עד כדי כך, המקום הזה קשה. טוב, אני מחכה. תודה.